הנושא שלנו היום יהיה בעצם איך לצמוח ולשמוח. השאלה באמת לדעת מה נותן לי את האפשרות כן לצמוח ולשמוח. רואים בספר בראשית שאדם הראשון חטא, חווה ממנו הורידה מוות לעולם, ומתוך זה צריך לצמוח ולשמוח. הרי שמתוך דווקא הקושי אפשר לצמוח. השאלה נשאלת, האם הכאב הוא הגורם העיקרי לצמיחה? האם הסבל והניסיונות הם קשיים שמביאים אותי להבנה ולתובנה מתוך התלהבות בעבודת השם? הכוח המניע הוא שבזיעת אפך תאכל לחם. הקדוש ברוך הוא מראה לנו כמה שכל אחד מאיתנו על כל מה שהוא עובר, כל המעברים והניסיונות והקשיים מהחיים, מביאים אותו לתובנה, לעשות ברורים נכונים ולהגיע לתובנה נכונה, במה עליו לתקן ולשפר את מעשיו ואת מידותיו. לכבודו יתברך. השאלה שנשאלת, האם הצמיחה להגיע לשמחה תלויה אך ורק בניסיונות שאנחנו עוברים, או שמא יש דברים אחרים שגורמים לנו להיות בשמחה? וגם להצמיח אותנו למקום הנכון. את זה אנחנו רואים בתורה, בספר דברים, שכתוב שהאדם הוא עץ השדה. כפי שהעץ נמצא במקום לפעמים נמוך, ועץ אחר תופס את מקומו במקום יותר גבוה, הוא יכול פשוט להתקפל ולהכניע עצמו כדי שהעץ השני יקבל את האור. אם הטבע ככה מסתדר כל כך יפה, איך אנחנו כבני אדם מתקשים לרומם את עצמנו גם במקומות נפולים וירודים. ראינו את זה בתוך אורות של חנוכה, שהקדוש ברוך הוא יורד אלינו, לכל אחד מאיתנו, עד עשר טפחות, כדי להאיר לנו מתוך החושך. לעשות אצלנו כמו ביקור חולים לבן אדם שעובר עכשיו מחלה, שהוא צריך להתאושש ממנה. הקדוש ברוך הוא אומר, ארד ענה ואראה. מה זה ארד ענה ואראה? ארד אליכם עמי היקר. ארד לקושי שלכם, לשפילותכם, כדי לרומם אתכם. עוד נר ועוד נר ועוד אור ועוד חזרה בתשובה ועוד התקדמות לעשות רצונו יתברך. ולמרות הקושי, גם בחושך שיש את האור הגדול שטמון בתוך תוכנו. נשים יקרות, אני פונה אליכם היום בנושא שאמור לחזק אותנו בהרבה תכונות ויכולות, וגם מהניסיונות שעברנו. כיועצת חינוכית, הרבה פעמים, ברוב הזמן אני פוגשת אנשים שנופלים לייאוש. אני שואלת את עצמי, כשבן אדם מתגאה, זאת אומרת שהוא הצליח. כשבן אדם מתייאש, זאת אומרת שהוא נכשל. בעצם הדרך זה להגיע לאמצע. לא להתייאש מן הרחמים ולא להתגאות מההצלחה. יום אחד הגיע הרב, הרב כדורי ושאלתי שאלה את הרבנית. איזה סיפור מרגש תספרי לי על הצדיק שככה יחזק אותנו, זכותו תגן עלינו. אז היא סיפרה לי שיום אחד הגיע איזה רב ואמר לרב כדורי, כבודו, הייתי כל כך רוצה להיות נוכח בשיעורים שלך, להקשיב לך. הרב כדורי ענה לו, אם אני אשאל אותך שאלה ותענה לי נכון, אני אהיה מוכן להיות חברותה איתך. מה השאלה כבודו? אמר לו כבוד הרב, תשמע, אני לא רוצה להכשיל אותך, אבל תענה לי על שאלה. כשמישהו אומר לך יישר כוח, איך הצלחת יפה, השיעור מהמם, מה תרגיש? הרגשה של גאווה, של תפיחה. כשאתה תרגיש שנכשלת באותה הרצאה ולא הצלחת במשהו, מה תרגיש? שפלות, ייאוש, עצבות. אמר לו הרב כדורי, זצ"ל, כשתרגיש בדיוק אותו דבר בשני התכונות, גם בגאווה. גם בהצלחה, גם בכישלון, תרגיש את אותו דבר, את אותו רגש, תחזור אליי ונהיה אכבר ביחד. זה לא אומר שהצדיק בא להוכיח אותו, אלא הוא הבין שיש פה נקודה חשובה, שאדם צריך כל החיים לעבוד עליה כדי להגיע לאזן את הנפש והרגש הפנימי שלו. לכן על זה אדמה, האדם בא לי, לעבוד פה את עבודת השם, זאת אומרת לגלות את הפנימיות שלו. לעשות ברורים דרך הניסיונות והקשיים שהוא עובר. לתת לו כוח להתקדם למטרה, על זה הוא בא לעולם. כולנו חיים וחווים ניסיונות לא קלים. ועל זה אני מקשרת בין חנוכה לט"ו בשבט. החיבור בין האדם הוא עץ השדה, לבין האורות שקיבלנו שהתווספו כדי להיכנס לתוך הפנימיות שלנו לקראת הצמיחה. זאת אומרת, מהאור אל הצמיחה. מהחושך אל האור, מהרצון של השפלות לרצון של הצמיחה. בעצם צמיחה זה אומר התמודדות. התמודדות מול הקשיים, התמודדות מול כל דבר, מצב בחיים שמקשה עלינו. ולכן נשמות טהורות, הילדים שלנו גם עברו קשיים שחוו מהילדות, וכל אחד מאיתנו הייתה רוצה ילד שמח בתוך ביתה. ילד שידע להתמודד עם החיים. ילד שידע... להסתכל נכון בראייה במשקפיים נכונות. אם אנחנו לא נראה להם את הדרך הנכונה, את הדרך של הצמיחה, את הדרך של האהבה, של האחדות, של לשפוט לכף זכות, של עין טובה, הילדים האלה לא יוכלו להתמודד בעתיד מול החיים של עצמם. אם כך, אנחנו רוצים לקרוא לכם פסוק קטן שכותב הבעל שם טוב הקדוש, מתוך דבריו המיוחדים של הבעל שם טוב. האדם מושפע ומשפיע, כולנו מושפעים ומשפיעים. אין אחד שיגיד אני, רק משפיע. כולנו חייבים לקבל על מנת לתת. אומר הבעל שם טוב הקדוש, שלב האדם מלא רצונות, אך צריך לכוון את הרצונות האלה לנתיב הנכון. איך עושים זאת? אומר על זה הזור הקדוש שעונה לנו, אפילו קבוצה קטנה. שעושה רצון השם מתוך אהבה ואחדות, אהבת הבורא, אהבת עמו, אהבת תורתו, יכולה להביא את הגאולה. הגאולה הפרטית והגאולה הכללית על כל עם ישראל. זאת אומרת, הכל מתחיל מהבית. אם אצלי בתוך ביתי יש אהבה, יש אחדות, יש עין טובה, יש לשפוט לכף זכות, הילדים חווים את ההתנהגות של האימא, של האבא, הדוגמה האישית שהאישה היא הכוח המניע את כל העולם לתכלית, למטרה, לגאולה, אזי הילדים יהיו גם הם דוגמה אישית בחיים שלהם העתידיים כהורים בעזרת השם. והכל תלוי בנו, נשים יקרות. אור החיים הקדוש כותב שדרך מילים טובות אפשר להזיז את כל העולם כולו. כל העולם תלוי במילים הטובות, בכוח הדיבור של האדם. אם נדע לתקן ולא לשבור, עצם זה שכולנו עסוקים בבנייה, לכן העולם עוד לא נחרב. עצם זה שאנחנו כולנו עסוקים בלעשות משהו חיובי, העולם עוד עומד על תאיתנו. והכל תלוי בנו, נשים יקרות. לדוגמה, אדם שסובל, מרחמים עליו, אבל אדם שחוטא, דוחים אותו. למה? הקדוש ברוך הוא מרחם על כל יהודי באשר הוא, הרחוק, השפל, הכי ירוד. הוא יורד עד אליו כדי לרומם אותו. אז מי אנחנו שאנחנו נחשוב אחרת? נשים מתוקות. יש לנו כוח להביא גאולה, להביא אחדות בעם ישראל, להביא אהבה. והבית שלנו הוא בעצם המרכז, הגרעין, לראות את עצמנו, איך אנחנו באמת עושים רצונו בתוך ביתנו. האמת ניכרת דווקא בתוך הבית. לא אצל השכנה, לא אצל החברה, אלא בתוך הבית, איך שאנחנו מתנהגים, האמת ניכרת בתוכנו. לב האדם הוא לב הרגשות, מרכז הרגשות. בן אדם אינו יכול לחיות בלי להרגיש, בלי לחוש את הפנימיות שלו. ילד שהולך לאבדון, כולנו נלחם עליו. עצם זה שמשפחה יש לה עשרה ילדים, ואחד מהם רק נופל. האימא והאבא בוכים בשברון לב למה הילד הזה נפל, מה אפשר לעשות כדי להציל אותו. איפה רואים את הדוגמה בתורה? בפרשת שבוע. יצחק אבינו נלחם על עשיו, הוא לא מוותר עליו, נותן את כל כולו בחינוך ילדיו, ומוכן מסירת נפש רק שהילד הזה יצליח. ושלא נגיד שיש פה אפליה, כי הנה אבא שהוא צדיק, שאכפת לו, שרוצה שילדיו יצליחו, מוכן לתת הכל בשביל ילד אחד שלא ילך בדרך הלא נכונה. אם כך יש לנו תפקיד מאוד חשוב, מאוד מיוחד, פיקדון יקר. ירד לתוך ביתנו, הילד שמגיע אלינו, איך אנחנו נתמודד ונעלה אותו. אני רוצה לספר סיפור מאוד מרגש שחוויתי בתוך הייעוצים שאני מטפלת חובה. אישה בגיל 60, שגידלה ילד עם תסמונת דאון בצורה שאי אפשר לתאר. הוא לא היה מתפקד, לא זז. היה פותח עיניים, אוכל ויושן. זה היה החיים שלו. האימא הזאת לא ויתרה. היא פשוט בנתה בתוך ביתה מעקות שהילד שלה יוכל לתפוס בהם בגיל יותר מבוגר וללכת לצעוד וללכת מסביב לכל הבית. היא חשבה איך לפתח אותו, היא ירדה אליו, היא לא ירדה עליו. היא נתנה לו הזדמנות וצ'נס בכל דבר להתפתח יותר ולצמוח. היא גם הייתה מנגנת לו מוזיקות. יום אחד כשהיא ישבה על אחד מהספסלים בבית והתחילה לנגן הילד ניגש תוך כדי שהוא זוחל עד אליה, תפס את המעקה והתיישב לידה. האמא התרגשה רואה את הילד פתאום שהוא מתחיל לנגן עם האצבעות כאילו כל החיים הוא למד ניגון. מאיפה הילד הזה יודע מה זה נגינה? מה זה שירה? מה זה ניגון בכלל? היא הבינה שהכישרון הזה היה כוח שהשם חנן אותו. שהיה צריך להוציא מן הכוח אל הפועל את המתנה הזאת. והיא הושיבה אותו לידה, והוא התחיל לנגן. היא הייתה בהתפעלות כל כך גדולה, שהיא קראה לאבא, היא קראה לשכנים, בואו תראו איזה אוצר יקר יש לי בידיים, ולא ידעתי. גיליתי אותו בזה שמסרתי את נפשי להביא אותו לשם. השתבח שמו לעד שהוא גילה לי במסירות נפש שלי לעשות רצונו יתברך. והיא מגלה שהילד הזה פתאום מראה לה יכולות שלא ידעה שזה קיים בתוכו. אז היא החליטה שהיא הולכת לעשות קונצרט גדול, להזמין את כל המדינה שיבואו לראות את הכישרון של הילד הזה. וזה מה שהיה כשהגיעה לגיל שמונים, אישה קטנה, מטר חמישים וחמש, הבן שלה כבר הגיע למטר שמונים, הוא תופס בה מאחורי הגב, בכתף, וצועד אחריה צעד צעד לתוך הבמה. הם יושבים ביחד ואנשים מתפעלים מהניגון מה המדהים, איך הילד הזה... איך הבוגר הזה של היום הגיע לכאלה כישרונות ויכולות? מאיפה הוא התחיל, לאן הוא הגיע? אם לא, זה באמון שהאימא נתנה בו. באמון שהאמינה בו שהוא יכול ומסוגל להגיע, לממש את הכוחות האלה, להוציא אותם מן הכוח אל הפועל. נשים יקרות, תבינו, בידינו להוציא את הכוחות האלה מהילדים שלנו, להביא אותם למימוש, מתוך אמונה, מתוך שמחה, לצמוח משם ולהאמין שגם בתוך הניסיונות, בתוך הקושי שאנחנו עוברות, אין רע יורד משמיים. הרי אם בן אדם יאמין שכל מאורותיו הם לטובתו, שכל מה שהוא עובר עליו זה לטובתו, אין רע יורד משמיים, הרי שזה מעין עולם הבא, הוא זוכה להתחבר לאמת שבעולם הבא. אם ככה אני רוצה להמחיש משהו שמאוד נוגע לליבי אישית, שהשמחה היא כוח מצליח. השמחה על פי המחקר מעידה על כך. חקרו ושאלו, מה יש בכוח של השמחה כמצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, איך אפשר? הרי כולנו, יש לנו מעברים קשים, איך אפשר להיות בשמחה תמיד? אז המחקר מראה לנו, שכשבן אדם נמצא בשמחה, יש הורמון בגוף, שעולה, וגורמת לו לאנטי זקנה. זאת אומרת, חס ושלום, אני לא רוצה לשבור עסק של קוסמטיקאיות, אבל, אם בן אדם הוא בשמחה, שיוסיף קרמים על הפנים, זה רק יוסיף עוד אור על הפנים שלו. אבל אם הוא בעצבות, יש הורמון שקוראים לה קורטיסול, שגורמת לאנ... לזקנה מהירה, ולערש תאים, ולכל המחלות חס ושלום. מה אנחנו צריכים את זה בתוך ביתנו? בואו נתרכז, כולנו נשים יקרות, לתוך השמחה, לתוך האמונה, כי שמחה זה אמונה. להאמין שכל מה שעובר עלינו, כל יום-יום, דקה-דקה, שנייה-שנייה, הכל מדויק מאת השם, מתוך אהבתו, אלינו. לכן בזיעת אפך תאכל לחם, זה תיקון שירד לעולם. האישה, היא באה לתקן את הקלקול שחווה אימנו הורידה לעולם. מה אני אשמה שהיא קלקלה? מה אני אשמה שהיא גרמה לחטא הזה? כי אין איסורים ללא חטא. התשובה היא, כך אומרים חז"ל, שאישה יש לה כוח לתקן את כל העולם כולו. ולא רק זה, שכל עם ישראל ערבים זה בזה, שאם מישהו יעשה חור באונייה, כולנו נטבע. אז יש פה אשמים? מי אשם על מה שקרה לי? שעברתי ילדות קשה, שהיה לי קושי עם אבא או עם אימא, שלא הבינו אותי, שלא אהבו אותי, שלא עודדו אותי במילים טובות. אני לא אשמה, אבל גם הם לא אשמים. כי הקדוש ברוך הוא רוצה התקדמות, הוא לא רוצה מושלמות, הוא רוצה התקדמות. כל אחד מאיתנו תשתדל לעשות כמיטב יכולתה. אבל לא להאשים את אף אחד זה הכי נכון. כי זה ההורים שהשם רצה שיהיו לי, זה הבית שהייתי צריכה לחיות בו, זה הקשיים שהייתי צריכה לעבור. אספר לכם דבר קטן אישי, שיום אחד בגיל חמש וחצי, המורה ביקשה לצייר את הדוב הגדול והדוב הקטן, דובה גדולה ודובה קטנה. ילד בגיל חמש וחצי יודע מה זה. המורה עוברת בין השורות והיא רואה את הילדה שציירה דוב, איזה דוב חמוד, יפה. היא כועסת ואומרת לה, את לא מתביישת? זה דובה גדולה ודובה קטנה? היא לקחה את הדף שלה וקראה לה אותו. באותו רגע העולם הזה נחרב לאותה ילדה. איך היא תוכל עכשיו לממש את הכישרונות והיכולות שלה ברגע שפגעו בה רגשית, ברגש, בנפש? כל העולם נחרב. אותה ילדה החליטה שהולכת לעשות מהפך מתוך הקושי הזה. ולהגיע לממש דווקא מתוך הקושי את הצמיחה האמיתית שלה, מתוך שמחה. היא הגיעה להיות יועצת חינוכית זוגית, מאבחנת ומטפלת בבעיות רגשיות, ועוזרת לילדים נפולים שנופלים בין השורות. ולמה הילדים האלה נופלים בין השורות? כי להורים אין כוח ואין זמן ואין סבלנות. סבלנות אותיות סבלות. אם אין לנו סבלנות, אנחנו נהפוך להיות סבלים של הקושי של הילדים שלנו. אבל אם אין לנו סבלנות, ההפך, אם נדע להסתכל להם בעיניים ולאהוב אותם, אז בעצם הסבלות תיעלם, ויהיה לנו יותר סובלנות, ולא לנו יותר סבל, כי אנחנו נעלים את הסבל מאיתנו ועלה. כי נאמין שבילדים שלנו טמון כוח. אין ילד שאינו מוצלח, יש ילד שאינו מובן. אם נבין אותו נכון, נרומם אותו. אני רוצה לספר סיפור מאוד מרגש שעברתי עם ילד... שהיה עם קשיים רגשיים לא קלים. וכמו שאתם יודעים, הרגש הוא הגשר. הגיע לילד בגיל שמונה, כל כולו מכווץ, גם גופנית, עצור. הרגשתי שגם ההתפתחות הפיזית שלו קשורה בנפש. אמרתי להורים שחייב מאוד שהאבא במיוחד יגיע לתלמוד תורה, כי יש לי משהו גדול לומר לאבא. אבא התקיף ואמר, עוד פעם להגיד לי שהילד לא בסדר, אני לא מוכן לבוא לשמוע. ודאי, איזה בן אדם מוכן לשמוע ביקורת? אמרתי לו, לא אבא יקר, רציתי להגיד לך, כמה שהבן שלך הוא אהוב על ידי השם, כמה שיש לו יכולות וכישרונות, אני רוצה שתגיע כדי שתשמע אותם בשידור חי. אבא הגיע, כל הצוות היה בהתפעלות, איך הצלחת להביא את האבא הזה? אף פעם הוא לא הגיע לאף פגישה. אמרתי, ברוך השם, בורא עולם, אתה נתת לנו תפקיד, אתה תיתן לנו את הכוח לממש רצונך בהצלת נפשות, בעזרת השם. כשאבא הגיע, אמרתי לו מילה אחת. אבא יקר, המידה העליונה זה אהבה. אהבה. גמטריה 13, אחד השם אחד הוא ושמו אחד לאהוב. אז מה את רוצה להגיד לי? לתת אהבה לילד זה הצלחה. והאהבה הזאת תביא את השמחה והצמיחה הנכונה. אבא אמר לי, כן, אז את רוצה להגיד לי שאולי אני לא מספיק נותן אהבה לבן? אמרתי לו, תסתכל לו גם בעיניים כשאתה מדבר איתו. בוא נעשה ניסיון של שבוע, ותגיד לי מה קורה. אז טוב, תקראי לו. מצאנו את הילד משוטט בפרוזדור, הוא לא נכנס לכיתה. הוא לא מוכן ולא מסוגל לשבת וללמוד. אז יש לו בעיה של קשב וריכוז, יש לו בעיה שהוא צריך ריטלין, נשמות טהורות, אימהות קדושות. תבינו, הרבה פעמים... רוב הזמן ילדים לוקחים ריטלין, כי אין הבנה, אין אהבה, אין עידוד, אין רצון לתת, אין זמן להסתכל לו בעיניים. שבוע לא עבר, והאבא מספר לי שהוא חיבק את הילד ואמר לו, משה שלי, אתה יודע כמה אני אוהב אותך, רק תדע לך שאני בעצמי לא קיבלתי אהבה כשהייתי ילד. והתחיל לבכות, והילד בוכה איתו. איזו התרגשות בבית. מאותו יום כשילד קיבל, מאז שהוא קיבל את החיבוק, את האהבה, שאבא התחיל להסתכל לו בעיניים, אותו ילד יותר לא יצא לפרוזדור לשוטט. הוא הבין שהאהבה הזאת היא איזון נפש וגוף. היא נותנת לו כוח לממש את היכולות שלו. היא פותחת לו אזורים של צמיחה אמיתית מתוך האהבה שהאבא נותן. נכון שהאימא היא מכוונת את כל הבית. היא מנתבת. את כל הכוחות של הבית, אישה בונה, אישה לא הורסת. על זה נאמר שאם יש לה כוח להרוס, אז ודאי שיש לה כוח גם לבנות. עוד לבנה ועוד לבנה, ועוד סבלנות, ועוד ותרנות, ועוד רצון לתת, ועוד שאיפה להסתכל ולהתפלל על הילדים ועל הבעל ועל כל עם ישראל, שנזכה להגיע לגאולה הקרובה במהרה, אמן. אני רוצה רק לקרוא לכם מה אומר, הזוהר הקדוש. אפילו קבוצה אחת, שהוצאה רצון השם, מתוך אותה אהבה, ואפילו קבוצה אחת שתעבור את השנאה ותעקוף את השנאה ותגיע לאהבה, היא תזכה לגאול את כל עם ישראל. המחלוקות בינינו, השנאת חינם בינינו, זאת היא שגורמת לנו לכל הניסיונות הקשים. כי אדם חופר לעצמו בורות, הוא מוריד על עצמו את הניסיונות והקשיים. זה לא בורא עולם, כי השם הוא טוב ומטיב, אין רע יורד משמיים. אם כך העבודה היא רק אצלנו, נשים יקרות, לעשות ולפעול נכון, שדרך המילים הטובות אפשר להזיז את כל העולם. אם כך, בואו נסיים את החלק האחרון, שבכל דרכיך דאהו. את חושבת שאת לבד לפעמים? שקשה לך? שאין מי שירומם אותך? אם בכל דרכיך דאהו, שתדעי את השם בכל מצב בחיים, שזה אותיות בדד, שאת לא לבד. איך יודעים? בית דלת דלת בדיוק גימטריה עשר, בית שתיים דלת ארבע דלת ארבע, עשר. את לא לבד. אם את מתחברת להשם בכל דרכייך, את מאמינה שהכל מאיתו טוב, ואת יכולה לצמוח רק מהדברים האלה, תדעי לך, השם תמיד נמצא איתך, ותהיה לך סייתא דשמיא בתהליכים של ההתקדמות שלך עם הילדים, עם הבעל, בזוגיות ובכל החברה שמולה תשנית כל המציאות. הירידות והעליות, נשמה טובה, הם הגורמים לנו להשגת יציבות. ולא ההפך, כשהכול הולך להיחלק, הכול זה רק אתנחתא, זה רק דמיונות, כרגע שאני מחכה על הניסיון הבא שאומר לי, תצפי, אני כבר מגיע, תתכונני לניסיון הבא. כי כל ניסיון הוא בעצם קרש קפיצה למטרה, התקדמות לעבודתו יתברך. ואהבת ישראל היא זאת שמובילה לתכלית. אומר רבי שמעון ברוך הוא שהרגיש בתוך קבוצתו כמה שנאה הייתה באנרגיות שהיו מעבירים אחד לשני. היו צריכים לעבור את השנאה הזאת כדי להגיע לאהבה. היא נמצאת שם בסוף המנהרה. אין בן אדם שאין בו קצת שנאה, קצת קנאה, קצת תחרות. אבל כדי להגיע לאהבה אמיתית חייבים לעבור דרך הקושי, כי בתוך החושך נמצא אור. קצת מן האור מסלק הרבה הרבה מן החושך. כולנו יודעות שקצת לעשות טוב, מעט טוב, יכול להגביר אורות גדולים בבית שלי, בעולמות העליונים, בכל העולם כולו. אז מי הוא בעצם האדם הבריא בגופו ובנפשו? מי הוא האדם שיכול להעיד על עצמו שהוא בריא? הבאתי פשוט מחקר שחקרתי על זה לתת לכם קצת מידע. הדבר הראשון שאומרים חז"ל, האדם הבריא בגופו ונפשו. נעשה לעצמנו וי, נשים מתוקות. מסוגל לראות את המציאות של עצמו בחיים שלו, שנוגעים לו ולעולמו, הוא בדרך כלל, הוא יודע להתמודד איתה. זו נקודה ראשונה. אם יש לכם את זה, תעשו וי לעצמכם. הנקודה השנייה, הוא מסוגל ליצור קשר עם אנשים אחרים, שמספקים גם לו וגם להם סיפוק. זה בן אדם שהוא בריא בגופו ובנפשו. ודאי שכולנו לקויים בקשיים, אבל אם ניקח... לתוך ליבנו תשומת לב המשפטים האלה, נדע לעבוד ולתקן אותם ולשפר את מצבם. הנקודה השלישית, אומרים חז"ל, הוא מסוגל לקבל את חפיו הפנימיים ולהתאפק. עכשיו בא לו לצעוק, לכעוס, הוא יודע לעצור את עצמו ולהתאפק ולשלוט ביצריו. נקודה שלישית מאוד חשובה. הנקודה הרביעית, אותו אדם הוא יכול ללמוד וליישם ולייש, את, את אשר למד. מכל מלמדיי השכלתי. הרי אפשר ללמוד מכל אדם, אף אחד לא הגיע לשיא השיאים. לכן הענווה היא ברורה לנו, שללמוד מכל אחד זה מביא לך כוח נוסף לתיקון האישיות והפנימיות והמידות שלך. והוא בוטח, האדם הזה, ביכולות שלו, כי השם חנן אותו בכוחות, יגעת מצאת, תאמין. הוא בעל ערכים שעליהם הוא בונה את חייו, יש לו ערכים, חינוך שהוא קיבל, דוגמה אישית מהבית, על זה הוא בונה את החיים שלו. כך הוא מעביר את זה גם לילדיו, לדעת, לרומם אותם, להעלות אותם. והנקודה האחרונה, יש לו תחושה של השתייכות קבוצתית וביטחון בזהותו. אני יהודי, נולדתי יהודי, אני כן יכול להגיע להישגים גבוהים. אין ייאוש כלל בעולם. האדם הבריא בגופו ונפשו ממשיך להתפתח במהלך כל חייו, מגלה גמישות במפגש עם מטלות לפעמים קשים, עם מצבים חדשים. הוא ממשיך לזרום עם החיים. אבל אני רוצה לתת לכם טיפ נשמות יקרות. טיפ שאני עוסקת בו כטיפול, כדי להוציא אנשים מפחדים, חרדות, דאגות, לחץ, מתח. הנשימה. אומר רבי נחמן, מי שבוחר לחיות, בוחר לנשום. נשימה, נשמה. לדעת לנשום נכון. לקחת אוויר לתוך הריאות, להוריד את האוויר עד לבטן ולעצור אותו. ולהוציא טיפה-טיפה כמו בקבוק שמרוקנים. לא לפחד, שהנשימה הזאת היא בעצם כוח לתת יישוב הדעת, ברור הדעת, לדעת להתמקד בעיקר. בעצם, מה זה סערה רגשית? זה בלבולים, זה חוסר שקט, זה הצפת רגשות. ניקח את הדברים האלה לחיים שלנו, שאם ננשום נכון במקום שקט כמה דקות כל יום, נדבר עם בורא עולם, נתמקד בנשימות העמוקות האלה, נוכל להגיע לרוגע שלווה. שקט, כמו הים הזה שסוער מסביב לאדם, בתוך אונייה, הוא לא יכול לתפוס את המיקוד למטרה. ברגע שהים ישקוט, אותו אדם ימצא את הכיוון הנכון. ועל זה אני אומרת, נשים מתוקות שלי, תיקחו את הנקודות האלה לתשומת ליבכם. נשימה עמוקה, לתוך הנשמה, להתחבר להשם יתברך. והנקודות האלה חשובות בערפייה. על זה הוצאתי דיסק שהוא בעצם נותן את הריפוי הזה. ייתן לכם יישוב הדעת, נחת, שלווה ושקט. הדבר הנכון החשוב פה, לדעת שאם אנחנו לא רגועים, מאבדים את הספונטניות והזרימה בחיים. חשוב להתנתק מהכל, פלאפונים, כל מיני אה, אנשים שמתקשרים ומדברים, להניח הכל, לשבת במקום שקט ולנשום עמוק ולהגיד, אנא השם, אני רוצה לעשות רצונך, מתוך שלווה ושקט, מתוך בריאות נפש וגוף. תן לי את הכוח, את היישוב הדעת, את הבירור הדעת, לנווט את כל האונייה של הבית שלי לדרך הנכונה, לדרך של שמחה, של צמיחה נכונה, של להבין כל אחד, להסתכל על הנשמה ולאהוב אותו בדרך שם הוא נמצא. אומרים חז"ל, שלוש נקודות הם הכוח המניע למטרה. הראשונה, עשה לך רב ויסתלק מן הספק. השנייה, נקודת החבר, קנה לך חבר, לשפוך את ליבנו מול בן אדם אמיתי, חברה טובה, שגם אני אעזור לה וגם היא, לא רק על מנת לקבל, אלא גם על מנת לתת. משפיע ומושפע. והדבר השלישי, שהיא נקודה מאוד חשובה, לדבר עם השם. כך היו הסבתות שלנו. בלי לדעת קורא וכתוב, דיברו עם בורא עולם, על כל מה שמעיק להם, מלחיץ אותם, מדאיג אותם. ועל זה? אישה בונה, אישה לא הורסת. זה הכוח של נשים צדקניות. לקחת את הכוח הזה לצמיחה, ומזה נקבל את השמחה. ברוכות יהיו להשם. אני רוצה רק לברך אתכם בברכה האחרונה, אם נספיק לקרוא אותה בקצרה, של הצדיק רבי אלימלך. יהי רצון מלפניך, אבינו שבשמיים, שתכוון את ליבנו לראות את הטוב בחיים. זרוק עלינו מי טהרה, ות... ותבטל מעימנו צער וייאוש. וכל מחשבה רעה, ותחת זה נזכה ללב שלם וטהור, מלא אמונה ושמחה, תקווה ואור, ולא נרגיש עצמנו חסרים וריקנים, המתאבים למלא כל מיני חסרונות, אלא שבעים מתופך, ותמיד מוכנים להשפיע על אחרים. תעביר מעלינו כל המסכים אשר בינינו לבינך מבדילים. ונזכה לחזור אליך בתשובה שלמה, לתקן כל מה שקלקלנו מאז ועד עתה. ותיטע תמיד בלבנו יראתך ואהבתך, ונשפוך ליבנו לפניך בעת התפילה. כי קשה לנו בזמן התפילה להיות מרוכזים, לדבר עם השם, ולכן ההתבודדות, השיחה עם השם, היא אמיתית. אין פה רובוט, אין פה עניין של לדבר בלי כוונה. ותהי מחשבותינו ברורה וצלולה, לעשות את הטוב בעיניך, ונשתוקק רק להתקרב אליך, אבא. תעזרנו לסלוח, שזה הכי קשה, נשים יקרות לסלוח, ולאהוב את כולם, ולא נראה חסרונם ומומם של אחרים. אדרבה, תן בליבנו, שנראה כל אחד מעלות חברנו, ולא יהיה לבליבנו חס ושלום, שום שנאה, קנאה ותחרות, אלא נשפיע על כולם רק הרבה רחמים ואהבה. אב הרחמן. כמה אתה יודע. תן בנו כוח ובריאות, לעשות נחת רוח לפניך, ולהיות אליך קרוב. לב טהור בירה לי אלוקים, ורוח נכון חדש בקרבי. ברוכות תהיו להשם, ברכה והצלחה, שנזכה לצמוח מתוך שמחה. לכבודו יתברך. תודה לכם, נשים יקרות.